מי יתנך כאח לי יונק שדה עמי, אמצעך בחוץ אשקך, גם לא יבוזו לי. אין הגך אביאך אל בית אמי תלמדני, אשקך מיין הרקח מעסיס רימוני. שמו לו תחת ראשי ומינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תעירו, מה תעוררו את אהבה עד שתחפש. מי זאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודם, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. כי עזה חמוות אהבה קשה, כשאול קנאה, רשפה רשפה שלהבת יד. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. אם ייתן איש את כל הון בתום האהבה, בוז יבוזו לו. אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי ועיניו כמוצאת שלום. כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנותרים, איש יביא בפריו אלף כסף. כרמי שלי לפניי, האלף לך שלמה, ומאתיים לנותרים את פריו. היושבת בגנים חברים, מקשיבים לקולך השמיעני. ברח דודי ודמי לך לצבי, או לעופר האיילים על הרי וסמים.